שני גבוהים, ספנסר ולבן ביחד, כי אנחנו מעריכים שפניוניוס בחמש דקות הראשונות יעיטו את הקצב, לכן אנחנו רוצים שליטה בריבאונד ויציאה לפאסבריק. תודה. תודה רבה, אמיר נסקיל, הוא ממהר לקבוצה שלו, המשחק עומד להתחיל, השידור אצלכם. הנה המשחק התחיל, כדור ראשון של היוונים, וכדור ראשון בחוץ של סטוקס, אבל טרנר על הכדור החוזר, והוא נבלם על ידי אלקסיס. הרכבים, מכבי כאמור פותחת בלי גודס, אלא עם הנפלד, מרסר, ג'אמצ'י, אלקסיס ודנקלי. פניוניוס אתונה, או הנה עכשיו חטיפה של ינקיס, וזה הוא יודע טוב לעשות, והכדור של טרנר בפנים. שיפיטה פניוניוס פתחה בדיוק עם אותו הרכב שבו היא פתחה שם באתונה, 4 קריסטודולו, 8 ינקיס, 9 טרנר, 12 אחיו של קריסטודולו, קריס קריסטודולו, ו-14 סטוקס. ג'אמצ'י עם הכדור, עליו קריסטודולו. עבירה ראשונה לקריס קריסטודולו, מספר 12. לעניין העבירות תהיה השפעה גדולה מאוד היום על התוצאה הסופית. היוונים, לפחות על הנייר, לא ראינו את זה באתונה, יש להם בעיה עם מחליפים, וזה אומר שכל שחקן פותח, בחמישייה פותחת, שיכנס לבעיה של העבירות, מחליש את הקבוצה בצורה משמעותית. הנפלד עם הכדור אל אלקסיס, חופשי, לא. טרנר מול ג'אמצ'י, הוא רוצה לעשות איזה קונס, הוא זורק איירבול. כן, הוא גם בקש פאול. לא רלוונטי. לא ילך, כן, לא ילך על זה לרב. נקודה יתרון לפניוניוס. אלי מלך עם הכדור. גודס, עכשיו הקהל מעורר את מכבי לעשות משהו, לתת טיפת זיעה כדי לנצח. שלוש נקודות יתרון לפניוניוס, דקה ושלוש שניות לסיום המשחק. גודס, לחוץ. והם לוקחים את הריבאונד הגנה בלי שום בעיה. קריסטודולו, אל אנגלו. ואנגלו כדרר בחוץ, כדור יעבור למכבי. 51. אלי מלך. ג'אמצ'י, דניאל. כן, מה זה היה? גודס. מה אתה מצפה שב-40 השניות האחרונות יקרו דברים שלא קרו בשלושה? לא, אבל אני מצפה שב-40 השניות האחרונות מישהו ילחץ על הדבשה וידבר על הכבוד וינצחו את המשחק הזה. נכון, נכון. ואת זה אפשר היה לעשות בשום ספק. ינקיס עם הכדור. אנגלו. ינקיס. עשרים ושש נקודה ארבע שניות לסיום, שלוש נקודות יתרון לפניוניוס, ועכשיו ינקיס יבוא אל קו העונשין. כן, יש להם סיבה טובה להתנשק, כבר מתנשקים, המאמן העמיד כאן קבוצה על המגרש, וכנראה זה לא מקרה, רבותיי. הקבוצה הזו משחקת בליגה החזקה באירופה היום, ביוון, והיא נמצאת שם בשלישייה המובילה, ובלי שום ספק יש לזה, יש קבלות. העובדות, עם העובדות אי אפשר להתווכח, אתם רואים קבוצת כדורסל, הם לא תפסו כאן יום, וכנראה שגם לא באתונה. גם שתי הזריקות של אנגלו בפנים, שמע, בעונשין זה פשוט... תופעה. פשוט מדהים. 23, תראה מה זה, 23 מ-26, 88. בפנים לשלוש. אתה יודע עוד... נחמה פורטה קוראים לזה. אתה יודע שיכולה להיות פה הערכה? אה, לא, בעצם, לא, לא יכולה, לא יכולה. חלה, איזה שטות שאני פלטתי. תשע מעשר. הנה חטיפת כדור של טרנר אחרי שהוא זרק עונשין, אוי מה שהוא עושה לנו. כדור הזה בחוץ. וכאן סיום המשחק. פניוניוס אתונה לא רק שלא ספגה 21 נקודות הפרש, היא גם מנצחת את המשחק הזה 77, 74. והקהל החם ביד אליהו מודה עכשיו לשחקני מכבי לא על המשחק הזה אלא על העונה היפה שהייתה להם בכל זאת בגביע אירופה. לא נוכל להתחמק מהמשחקים האחרים שהיו פה, היא סיימה אותה לא טוב. יש חיבוקים. והשחקן המצטיין במשחק הזה, נכון, גם טרנר היה שחקן מצטיין, אבל אנחנו חושבים שהשחקן המצטיין... 8 פנאיוטיס ינקיס. נכון.
תיאודור קוצונס שלנו הבטיח שהוא ינסה איכשהו להביא לנו את קוצונס כדי שנשוחח איתו. אני מקווה שזה אכן יתבטא איכשהו. בינתיים נמצא לדינו רלף קליין. רלף, הנה תכף הוא יסתדר פה עם האוזנייה, שים את האוזנייה.